צהריים טובים, שלום, קצת מאוחר, אבל לא מאוחר מדי, אני חוזר מירושלים, ממקום יוצא מן הכלל, מקום שאני ממליץ לכל מי שמקשיב, שומע, ברמת רחל זה נקרא, יש גן ארכיאולוגי יוצא מן הכלל, לכל מי שאוהב את התנ״ך ומי שרוצה להתחבר לתקופה המקראית, לפני 2800, 2900, אפילו 3000 שנה, יש בתל רחל, בתל ברמת רחל, חשפו וחשפו מאוד יפה וגם בנוי מאוד יפה ושמרו על זה באופן יוצא מן הכלל, ארמון החורף של מלכי יהודה. אנחנו קוראים היום ארמון הקיץ, אבל אז זה היה ארמון החורף, מאוד מעניין, הבריכה והעצים, ההדמיות שעשו על המקום, וגם מה שמצאו ונשאר במקום, הכותרות של העמודים, החומה שבנויה באופן, זו הבטחה יוצאת מן הכלל, יש שם חומה, מאחוריה עוד חומה ובאמצע קירות, חשיפה מאוד יפה ושימור יוצא מן הכלל של המקום, אתה עומד שם ובאמת מתרגש, כי אתה מבין שבמקום הזה באמת צעדו אנשים כמו חזקיהו, יושיהו המלך, יהויקים, אולי לפניהם, יותם, עזריהו, אמציה, אנשים שהסתובבו ומצאו שם כמובן גם הרבה מאוד אוסטרקונים שכתוב עליהם למלך, זה היה מקום, וגם רואים במקום עצמו כמה שהוא היה אסטרטגי שאפשר בעצם ממנו לראות לכל הכיוונים, מאוד מאוד יפה. השימור כמובן ב-586 לפני הספירה, חורבן בית המקדש הראשון, נחרב המקום, לא בנו אותו עוד פעם. אבל לראות את המקום הזה היום, אחרי החורבן, אחרי 2500 שנה, ולזכור שאנחנו עומדים כאן, הזכיר לי את משהו שאנחנו קוראים אותו בראש השנה. בראש השנה, כשאוכלים את כל הסימנים, הברכות, הסימנים, כשאוכלים את התמר, בסוף יש משפט שאומר, סורו סורו, צאו משם, תמה אל תיגאו, צאו מתוכה, היברו, נושא כלי אדוני. זו קריאה לכהנים ולאנשים, זה לבוא לארץ ישראל עם הכלים, עם כלי המקדש, לחזור לארץ ישראל, לבנות שיבת ציון. ונזכרתי בכל המשפטים היפים האלה שנאמרים שם, בישעיהו נ"ב, שמשם אני אקח הפסוק, וחשבתי שזה היה מאוד מאוד מתאים לקרוא אותם ולשמוע אותם שם, ברמת רחל, על החורבות של המקום הזה שהיה פעם ארמון המלכים, ארמון המלוכה היוצאת מן הכלל של יהודה, של ירושלים. וככה אמר, ככה אומרים הפסוקים, ובעצם כאמור התחושה שלי הייתה שאני קורא משהו שמקבל משמעות עמוקה יותר, וככה הוא אומר, מה נעבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהיך. כל צופייך, הקול של הצופים על החומה, כל צופייך נשאו קול, יחדיו ירננו. השומרים במקום שרים כולם על החומות של ירושלים. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. פיצחו, רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם אדוני עמו גאל ירושלים. זה בדיוק מה שהרגשתי שם. חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הקריאה הזאת בשיבת ציון הראשונה לפני 2500 שנה מקבלת צורה עוד יותר עמוקה גם בשיבת ציון הזאת. האפשרות שלנו לחפור, לחקור, להיות, להתבונן, לטייל באותם מקומות, לא כתיירים מארץ אחרת, אלא כאזרחי המדינה הזאת, כאזרחי המקום הזה, הסוברנים, בהחלט, בהחלט מאוד מרגש. אני ממליץ כאמור לכולם לראות את הדברים. שבת שלום, רוצה לאחל לכל מי ששומע, וכמובן ביום ראשון נמצא קצת זמן לדבר ולומר כמה מילים על הברכות האלה שהזכרתי עכשיו, דיברתי על התמר, אבל כמובן מאיפה צצו, מאיפה באו כל הראש של דג, תפוח בדבש וכו'. בינתיים, בינתיים, שבת שלום.